סיכום בנקודות. סיכום בנקודות. נקודה ראשונה. עולם הנקודים מחולק לארבע חלוקות. א', ראש א' יסוד. ב', ראש הכתר. ג', ראש אבא ואמא. ד', זד הנקודים. נקודה שנייה. השפעת ראש הסג הנקרא גם ראש השערות שמשפיע את אורותיו לעולם הנקודים, אף הוא מתחלק לארבע חלוקות באופן הבא. א', גלגלת ועיניים דסערות דקנה, הנקראים גם אחאב במקום יציאתם. ב', אוזן דאחאב של שערות דקנה, ג', חותם פה של אחאב של שערות דקנה, וד', שטח עליון ושטח תחתון שהוא גוף של שערות דקנה. תודה רבה. היות ועזת דנקודים חסר, מגימל האורות הראשונים, לכן הוא מתויג בגימל תגין. נקודה הבאה. היות ואחאב דאבא ואמא יש לו חיסרון רק של ראש א' יסוד, לכן מתויג בתג אחד. היות ואבא ואמא, נקודה הבאה, היות ואבא ואמא, גלגלת ועיניים דאבא ואמא, סליחה, היות וגלגלת ועיניים דאבא ואמא, יש בהם גם הערת האוזן, לכן, והם שייכים לראש, לכן אינם צריכים להיות מתויגים. נקודה הבאה, הלימוד היום נועד להראות לנו הן את סיבת השבירה והן את רמת השבירה, ובעקבות כך לראות כיצד למדוד את החסרונות שלנו מהקדושה. התגין מבחינת אמונה שצריכה לקשר אותנו לאלופו של עולם. ובמקרה זה לעולם העקודים. וכל אחד יכול לבדוק בחסרונותיו כמה תגין או כמה אמונה הוא צריך להשקיע בהם כדי לקשור אותם לעליון. עד כאן היום, תודה.